היי בנות, הערב נקיים את פאנל המומחים בנושא כלובי הדגים ושוניות האלמוגים באולפן שישי. נא לבוא מוכנות עם התחקירים שהכנתן. נתראה בערב. טוב לכם צופים יקרים, הנושא שלנו היום הוא כלובי הדגים ושוניות האלמוגים. שלום לך כתבת נועה לוי שחקרה את ההיסטוריה של כלובי הדגים. בשנים האחרונות החלו בגידול דגים בים. בכלובי הדגים למשל, בשנת 1988 הוכנסו למים כלובים לגידול מסחרי של דגים בחוף הצפוני של אילת. שלום לך כתבת ליאל טאפיו שחקרה את הנזקים שגורמים כלובי הדגים ושוניות האלמוגים. ליאל, אני מבינה שיש גם בעיות אקולוגיות עם כלובי הדגים. ספרי לנו על כך. החומרים שנפלטים פוגעים בשוניות האלמוגים וגם בדגים. השונית באילת היא בין היפות בעולם, וחומרים אלו הורסים אותה. חבל מאוד. שלום לך כתבת קורל טואף שחקרה את החשיבות הכלכלית של כלובי הדגים. קורל, אני מבינה שלכלובי הדגים יש ערך כלכלי חשוב למשק בארץ. ספרי לנו על כך. בעלי חברות הדגים דקסו והרדק מעסיקים עובדים רבים ומספקים דגי מאכל לכל המשק בארץ. הדגים האלה חשובים מאוד לשוק הדגים, ואוכלוסייה רבה צורכת אותם, ולכן לדעתם חשוב להמשיך ולגדל דגים למאכל בכלובי הדגים. נועה, יש לך מה להוסיף בעניין? כן, הסוגיה הגיעה להכרעת בית המשפט שהחליט שכלובי הדגים יפונו מהים בעוד שנתיים. תודה רבה לכולכן, ועתה לאחר הכרעת בית המשפט, נקווה ששוניות האלמוגים ישתקמו.